טובים. אנחנו שמחים ומתכבדים לארח אצלנו את שר האוצר משה כחלון. זה לא סוד, אני לא מתבייש לומר את זה, שאני אוהב לך חבר קרוב, אני אוהב אותך מאוד. אומנם עושה את התפקיד רשמי, אבל האיש הזה זה האיש הנכון במקום הנכון. ואני יכול לומר לכם שהוא גם חבר אמת של לשכת עורכי הדין. השר כחלון, כמו שאתם יודעים, הוא חבר בוועדה לבחירת שופטים, יחד עם שרת המשפטים כנציגי הממשלה. יש לנו איתו שיתוף פעולה מצוין, הבנות, הוא קשוב, הוא מבין את הידע המקצועי שלנו, שאנחנו אלה שבסופו של יום מופיעים מול השופטים, ועורכי הדין מקרבנו מועמדים לשיפוט, והוא מתייחס בכובד ראש להמלצות שלנו ולהערכות המקצועיות שלנו, ואנחנו רוצים להודות לך, כבוד השר, על שיתוף הפעולה ועל הקשר הטוב עם לשכת עורכי הדין. אנחנו שמחים לארח אותך אצלנו. נמצאת איתנו אחת ויחידה רינה מצליח, שאני לא חושב שמישהו צריך להציג את זה. אז רינה תנהל עם השר שיחה על כל העניינים שאפשר, ואולי אחר כך יהיו מספר שאלות לקהל. ורינה הבטיחה לא לעשות לו חיים קלים, אלא להוציא ממנו הרבה סקופים, אז הבמה שלכם. טוב, אחרי האווירה המתקתקה שלך, אני חייבת להיות בשולחה. שלום לכם. שלום לך, השר משה כחלון. שלום רינה. אני רוצה להתחיל... אני מכיר כל כך הרבה עורכי דין. האמת לא ידעתי שהם עורכי דין. שלום לכם. יותר מדי עורכי דין, יש פה איתי אומרת. אני רוצה להתחיל איתך באמת בנושא החשוב. הגיעו אליי ידיעות שיש אנשים שמאשימים אותך בזה שאתה הנכס שלך, ואני מתכוונת לקטלוניה, בברצלונה. היית בקלאסיקו, ברצלונה הפסידו. האמת כן. לצערי ברצלונה הפסידה, אבל אתמול היה תיקון, ואני מרגיש... שלא היית שם. שלא הייתי, ראיתי בטלוויזיה, אני אעשה. כל פעם שיש לי מקומות טובים הם מפסידים. פעם הייתי במקום, הושיבו אותי למעלה, בקפנון, מי שמכיר, רצו לי כבוד, הייתי השר תקשורת, לא ראיתי כלום, כדי לדעת מה התוצאה, הייתי להתקשר לבן שלי. תגיד, הייתי במגרש, הפעם הייתי במקום טוב, לא ידעו לי. לא, היה הפסק, לא נורא. טוב, יש כמה נושאים שבאמת של הימים האחרונים, שבגלל גם שלא היית בארץ, לא שמענו את ההתייחסות שלך עליהם, אבל יש ידיעה ממש מהבוקר, והידיעה היא שוועדת השחרורים החליטה שלא לקצר את עונשו של הנשיא לשעבר משה קצב בשליש. אני מתאפקת לא להגיד את דעתי האישית והבלתי מקצועית, אבל הלכשרת, אבל ניתן לך להגיד את דעתך כחלון. ההתייחסות שלי כזאת, אני ממש לא מבין את העניין הזה. פעם אחת אומרים שיש איזה חוק מסודר, אם אתה מתנהג טוב, אם אתה זכאי. פעם שיש ועדה שמחליטה אם אתה יוצא, אבל כאיש ציבור אני אומר, אם הוועדה החליטה, אני כמובן מכבד את החלטת הוועדה, אבל משהו שם הייתי בודק את זה, אני לא יודע להגיד לכם. יש פרמטרים, אם בן אדם עובד בתנאים מצטברים, אז הוא לא אומר, אז הוועדה החליטה שהוא לא אומר, אני מכבד את החלטות. לפי כל הפרשנויות, גם של אנשי המקצוע, בפרמטרים היבשים של הוועדה הוא עומד, ובשביל זה יש ועדה כדי שתדון בכל מיני נקודות מבט. אני באופן אישי חושבת שאם נשים חוששות לאלמנט ההרתעה במקרה של קצב, אני חושבת שבמקרה של קצב נושא ההרתעה מוצא טוב, הכניסו נשיא לכלא. לפעמים מידת הרחמים גם יכולה להתגלם במקום. חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ'
הזדעק אתמול, אחרי שהוא שמע דיווח ברשת ב' של כל ישראל, שיש בתי חולים שמפרידים בין יולדות ערביות ליולדות יהודיות, והוא אמר, אשתי לא צריכה לשכב על יד ערבייה, היא רוצה לנוח, היא לא צריכה את החפלות של הערביות, של המשפחות הערביות, וחוץ מזה הוא אמר, היא לא צריכה לחשוב שהילד שהיולדת הערבייה על ידיה, בעוד 20 שנה אולי תרצה להרוג את הילד שלו. אז באמת, היו הרבה התייחסות לעניין הזה, לא שמענו את ההתייחסות שלך. טוב, רק נחת את טוב, כמובן שאני... מה אני אגיד לך? איזו מילה הכי קשה, אפשר להשתמש ועדיין תישאר פרלמנטרי. אני דוחק את הדברים האלה, אני חושב שזה... אנחנו במקומות לא טובים. בכלל, בגדול, רינה. עזבי את זה, אני, שול אחת כמוני, אני גר בעיר מעורבת, בחיפה, שני דיירים אצלנו בבניין, אני לא יהודי. אבל בוא נאמר, אנחנו חיים הרבה יותר, מרגישים הרבה יותר כשותפות, הרבה יותר כחברות. הדברים האלה אין להם מקום. אבל לצערי, זה סימפטום, זה לא... הבעיה יותר גדולה זה התופעה הזאת, שבאמת של ההקצנה הזאת, שאתה מדבר נגד מישהו שהוא בטח במיעוט, אז אתה תופס כותרות. אני חושב שבימים רגילים, זכות ראשונה אומרת, מזהים משהו פה שהוא לא במקומות אחרים. עכשיו שאף אחד לא יודע, אני באותו צד של המפה הפוליטית שהייתי, לא אמרתי. אבל מעולם זה לא היה. גם בצד ההוא של המפה הפוליטית זה לא היה. יש פה איזה שחרור רסן שנותן דרור לאנשים, באמת להגיד דברים שבעבר לא היו. אז כשאתה מדבר על שחרור רסן, אתה מדבר על ההנהגה. אתה מדבר אולי על ראש הממשלה שאתה חבר בממשלה שלו, שמאפשר מתקפה כזאת בוטה על הביטחון ועל הרמטכ"ל. תראי, אוקיי, ראש הממשלה לא הוביל התקפה על הרמטכ"ל, ראש הממשלה לא הוביל התקפה. בכלל, האווירה בגדול, אין לי איזה השם אחד, יש אווירה כללית. יכול להיות גם שזה דבר שזה יצטבר במשך שנים, זה לא משהו שאתמול קפץ. זה עוד דבר, עוד מילה, סורחים, עוד מילה, סורחים, זה מקצין, ועוד קצת. בתחושה שלי, אנחנו במקומות לא טובים. בעניין הזה של הגזענות, ושל הדרת האחר, והדרת המיעוט, והשחרור, ושכל אחד אומר מה שהוא רוצה, בלי חשבון, שאנחנו במקומות לא טובים. אתה היית ראשון חבר בליכוד. הייתי חבר בליכוד. אתה שכחת, אני מזכירה לך? לא. נזכרתי. לא, היית, זה גם לא היה כל כך לא, אני קודם לתשובה. כן, לא, כי אני אומרת, אולי משהו רע קורה לפני השלטון, לליכוד, שהיית שנים חבר בה. תראה, ספק כי נגיד, לכבד את שלטון החוק, סליחה, תמיד היה מקווי היסוד, מהקו המכווין של הליכוד, נראה שעכשיו קצת פחות. תראה, קודם כל סמוטריץ' הוא לא בליכוד. לא שאני בא לדבר על הליכוד, לא יודע. אבל אין ספק שגם הליכוד, בגלל שיטת הפריימריז, ובגלל של קבוצות של אנשים בהתיישבות,